ילד חושב שבעלי בא ורואה אותי כאן ובצפה מתה. אני חושב נתן לי את השכל הזה, להגיד להם, אתם רוצים כזה, אז תעזבו אותי. את הבוקר המזעזע של יום רביעי לפני שבועיים, לאה כהן בת ה-74 מירושלים, לא תשכח לעולם. ראיתי במצלמה שיש שתי גברים, הם דפקו בדלת, הם הרזיקו מכונה תפיסה, עידוש, דפקו בדלת, יצאתי להגיד להם שזה לא בשבילי. היה להם פתק של חברה, רציתי לראות את זה, להגיד להם איפה לשלוח אותם, איפה, למי שזה שייך. אבל התברר שהאורחים בדלת לא היו תמימים. השוד היה מתוכנן מראש. כאן בתיעוד רואים את השניים נוסעים את מכונת הכביסה כל הדרך לביתה של משפחת כהן במטרה אחת ברורה. דחפו את זה פנימה, דחפו אותי וסגרו את הדלת למעלה. זהו, ראיתי שאני במצב לא טוב. פללנו לשם, אחר כך הם קשרו אותי, את הפה, את הידיים. השלל של צמד השודדים, כל התכשיטים שהיו בבית ועשרות אלפי שקלים במזומן. היה פה נס גדול מאוד, ואני שמח שהבוקר שהתפללתי עם טליס וטפיל, ואמרתי לעצמי, דיברתי לרבן שלו, אני מודה לך שאשתי ניצלה, וברוך שם עבר, הטראומה עוד לא לגמרי עבר את היסורים שהיה לה. שבועיים לאחר השוד האכזרי, המשטרה עצרה ארבעה תושבים ממזרח ירושלים, בני 20 עד 40, בחשד ששדדו את הקשישה. מעצרה מוארך עד יום ראשון. אני מאוד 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 התרגשתי, וירדתי קצת עוד מהראש לפחות שמצאו מזה, ואני מאוד מודה למשטרה.